אוקיי, רואים את המצגת? כן, נהדר. אוקיי, טוב, אז הפרויקט שעליו אני אדבר היום נקרא פרויקט יער האקלים. פרויקט הוא פרויקט נטיעת עצים אחראית ואקולוגית בשטחים שוליים בערים והיישובים. המשפט הזה הוא לא כל כך ברור במבט ראשון, אני מבטיח להבהיר את כולו ואת כל המילים שנמצאות בו, ולמה בדיוק אנחנו מתכוונים. אז ככה קצת על יוזמת האנרגיה הטובה, אנחנו עמותה ללא מטרות רווח שקיימת כבר, מצגת שלי קופצת, שקיימת כבר 13 שנה, ובעצם מה שאנחנו עושים זה מפתחים ומפעילים פרויקטים תחת הכותרת המטריה של הפחתה, צמצום וקיבוע של פליטות גזי חממה לאטמוספירה. אנחנו עושים את זה במגוון מאוד מאוד גדול של דרכים בתוך הקשת הסביבתית, בין אם זה סבסוד וליווי של רשויות להקמה של מערכות פוטו-וולטאיות על גגות של מבני ציבור, בין אם זה טיפול בפסולת, בעיקר פסולת אורגנית, כי היא מאוד בעייתית מבחינה סביבתית, עידוד וקידום כלכלה מעגלית בארץ וסקטור התעשייה, ואנחנו עושים את זה גם בכל מיני רבדים. זאת אומרת, הפרויקטים שלנו הם, יש פרויקטים שהם ממש פרויקטים קהילתיים, שאנחנו עושים תושבים, כמו פרויקט של קומפוסטרים, כמו שיש בירושלים את המהפך הירוק, אז לנו יש פרויקט כזה ביישובים ברחבי מטה יהודה, יותר מותאם ליישובים כפריים. אנחנו עובדים עם רשויות מוניציפליות, אנחנו עובדים עם משרדי ממשלה, שני פרויקטים מאוד גדולים שעשינו, אחד עדיין קורה, שזה פרויקט עם משרד האנרגיה, שבו בעצם, זה בעצם מיזם משותף ביחד עם מרכז השל לקיימות ומשרד האנרגיה, של ליווי ותמיכה של רשויות למערכות פוטו-וולטאיות על גגות. והפרויקט השני הוא פרויקט שכבר נגמר, של פרויקט נקרא סימביוזה תעשייתית עם משרד הכלכלה, שבו בעצם מיפינו ורישתנו את סקטור התעשייה בישראל לכלכלה מעגלית, עבודה מאוד מאוד מרגשת. ואחד הפרויקטים שמאז שקמה עמותה מלווים אותנו, וגם מלווים אותנו היום, זה בעצם הנושא של נטיעת עצים. אז למה עצים חשובים לאדם ולסביבה? אז אני מניח שכאן השקופית הזאת די ברורה לכל מי שבא ונמצא איתנו כאן בזום היום, אבל בכל זאת יש פשוט כל כך הרבה יתרונות לכל עץ ועץ שאנחנו נוטעים, במיוחד בתוך הסביבה העירונית, שעל זה ספציפית אני אדבר. מאיכויות בנוגע למים וחלחול נגר, עידוד מגוון ביולוגי, צל, טמפרטורה של מבנים או של אי החום העירוני, ספיחת מזהמים מהאוויר, קיבוע גזי חממה וכו וכו וכו, ויש בטח עוד הרבה מאוד שלא הספקתי לרשום כאן במצגת. אז מאיפה הכל התחיל אצלנו, פרויקט יער האקלים? בעצם הגלגול הקודם שלו אצלנו בעמותה נקרא פרויקט עץ אחד, והפרויקט הזה נסב סביב נטיעות של עצים בעיקר במוסדות חינוך ובחברות עסקיות. היינו מגיעים לבתי ספר, לחברות הייטק, וביחד עם העובדים ועם התלמידים נוטעים, מביאים עציצים קטנים, שתילים קטנים, ומעבירים אותם לעציצים גדולים יותר, נוטעים אותם, זה האירוע מאוד מאוד שמח, כולם הרגישו שהם נטעו עץ, ואחר כך העצים האלה היו עוברים, הם היו בעצם באחריות המוסד שבו נתנו, והם היו עוברים לנטיעות קבע בשלל מקומות. הבעיה בפרויקט הזה הייתה בעיה שהיום אנחנו מבינים שהיא די גדולה, מה קורה עם העצים האלה אחר כך? מי דואג להם? מי האבא ואימא שלהם? אנחנו נוטעים עצים לא רק כדי שהם יגדלו בתוך עציצי 10 ליטר, אלא כדי שהם גם אחר כך יתפסו שורשים בקרקע, ובעצם הרובד הזה של הפרויקט נעלם איתם. ומכאן בעצם התחילה המחשבה לפני בערך שנה וחצי, על איך אנחנו חולמים את הפרויקט הזה טוב יותר, ונכון יותר ומדויק יותר, גם מבחינה סביבתית וגם מבחינה חברתית, וככה בעצם נולד פרויקט יער האקלים. היו כמה דברים שהיו בראש מעיינינו כשחלמנו את הפרויקט הזה. הראשון הוא בעצם פלטפורמה כלל ארצית. אנחנו לא רוצים לנטוע נקודתית פה, נקודתית שם, אולי להגיע לעיר הזאת, אולי להגיע לשם, אלא לייצר איזושהי מערכת, ממש פלטפורמה, שתאפשר נטייה נרחבת, מסיבית ואינטנסיבית בכל רחבי הארץ. אז תהינו איך עושים את זה, איפה אפשר לנטוע בישראל,
מועטת הקרקעות, לא בשטחים פתוחים, כי שטחים פתוחים זו בעצם, קודם כל יש גוף בישראל, יש ארגון שאחראי על נטיעות יערות בשטחים הפתוחים של ישראל, וגם לנטיעה בשטחים פתוחים יש מורכבות אקולוגית מאוד מאוד חשובה, שאם נוטעים לא נכון, זה יכול להסב יותר נזק מתועלת, ואנחנו עמותה סביבתית, ולכן אנחנו לא מוכנים לקחת סיכון של דבר כזה, אז איפה כן נשאר לנטוע? בערים וביישובים. רובנו בטח יודעים, 92%, מספר אסטרונומי, 92% מתושבי ישראל גרים בערים, ובעצם לנטוע בתוך העיר, ושוב, עיר יער, בשביל זה התכנסנו, זה הדבר הכי רלוונטי, גם מבחינה סביבתית וגם מבחינה חברתית, לעשות היום, ולכן הבנו ששם המיקוד שלנו. האימפקט הסביבתי החיובי, זה הדבר השני. החלטנו שהנטיעה שלנו הולכת להיות מחויבת כנטיעה אחראית ונטיעה אקולוגית, שאני אסביר בהמשך מה זה. האימפקט החברתי, כבכל יתר הפרויקטים של יוזמת האנרגיה הטובה, הרובד או הרווח החברתי הוא קריטי בשבילנו. יש לנו אידיאולוגיה מאוד מאוד חזקה שאין דבר כזה סביבתי בלי חברתי, ולכן זה חלק שהוא אינרנטי מהפרויקט. שהפרויקט בעצם קורה כשיתוף פעולה בין מגזרי. מה זה אומר? מאז ועידת פריז ב-2015, האום יצא עם אג'נדה 2030 ליעדי פיתוח בר קיימה. הרבה מאוד דברים קרו סביב הדבר הזה בחמש שנים האחרונות. אחד הדברים המשמעותיים ביותר הוא ההבנה ששיתוף פעולה בין מגזרי זה אחד הכלים הכי חשובים והכי משמעותיים ביצירת שינוי אמיתי, קיים ומשמעותי. אז ישבנו וככה חשבנו ולנסות ולפצח איך אנחנו מייצרים את השיתוף פעולה בין מגזרי הזה אצלנו בפרויקט, והוא נוצר אצלנו דרך משולש, שהוא השילוב של חברה אזרחית, שזה בעצם עמותות, ארגונים, אנחנו, קהילה, תושבים, שהם חלק חשוב מאוד וקריטי בפרויקט, המגזר העסקי, שזה מנוע כלכלי מאוד מאוד משמעותי ליצירת שינוי, ומשם מגיע בעצם החלק התקצובי, או המשאבים של הפרויקט שלנו, ועבודה מול רשויות, זה יכול להיות מול משרדי ממשלה, ספציפית אנחנו בחרנו לעבוד ישירות מול יישובים ורשויות מוניציפליות. וככה אנחנו בעצם מייצרים את המשולש הזה, כדי להבטיח שינוי משמעותי באמצעות הפרויקט שלנו. ומתוך הדבר הזה בעצם הגענו לחזון של הפרויקט, מתוך ארבעת הרבדים האלה, של נטיעה של כמות משמעותית של עצים בשטחים שוליים בערים ויישובים, חלק מהתמודדות עם משבר האקלים והגברת הצפיפות העירונית בישראל. משבר האקלים הוא משהו שאני מקווה שלא צריך להרחיב עליו יותר מדי, זה משהו שהוא לא סתם קראנו לפרויקט שלנו יער האקלים, העלאת המודעות לנושא משבר האקלים היא קריטית עבורנו בתור תנועה, בתור ארגון סביבתי, והנושא של הגברת הצפיפות העירונית, שוב, 92% גרים בעיר, רלוונטי לייצר שם שינוי, והלוואי שנגיע לחזון שאמרת מתן של במעוף הציפור רואים רק ירוק, זה מקסים ואני גם הולך להשתמש בזה, זה ממש נהדר. אז נמשיך הלאה. בעצם מה זה אומר נטיעה אחראית ואקולוגית? זה אומר במילה אחת, שתי מילים, בת קיימה. איך אנחנו עושים את זה בפרויקט? אז קודם כל, הנטיעה שלנו, המיני העצים שאנחנו נוטעים, הם מינים שמתאימים לאקלים הישראלי. בסדר? זה אומר מינים, כל מה קופץ, אני מתנצל, מינים מקומיים, ואני בכוונה עושה מרכאות, כי המונח מקומיים הוא מונח בעייתי, אבל אנחנו מדברים ברמת העיקרון, על אלונים ואלות וכלילי חורש וחרובים ושזפים וכולי וכולי וכולי, תאנים, רימונים, הרבה מאוד מינים שאנחנו מכירים ואוהבים, שיש להם הרבה מאוד תועלות, הם לא רק מינים שמותאמים לאקלים, אלא הם גם מיני מאכל, או שהם מטייבי קרקע, או שהם מינים צופניים. המטרה שלנו היא להשאיר את המגוון הביולוגי המקומי של האזור הגיאוגרפי שלנו. השקיה רב-שנתית, הפרויקט שלנו הוא נעשה בשיתוף פעולה מלא עם חברת נטפים, חברת ההשקיה נטפים, שלקחו חסות על הפרויקט שלנו מתוך אמונה בדרך וככה רצון לעזור לנו להגשים את החלום שלנו.
לא לערער על מערכות אקולוגיות קיימות, שוב, זה נושא של לא לנטוע בשטחים פתוחים, המקומות שבהם אנחנו נוטעים, אתם עוד רגע תראו תמונות, אין בהם שום מערכת אקולוגית קיימת, ככה שאנחנו בסדר שם. איך אנחנו דואגים לעצים שלנו שיקלטו ויהיו בעצם במצב המיטבי שלהם כשהם נכנסים לקרקע, אנחנו נוטעים אותם עם שני סוגים של דשנים, קומפוסט ואוסמוקוט, שזה דשן בשחור איטי, אחד זה לטייב את הקרקע, השני זה בשביל נוטריאנטים זמינים לעצים. תחזוקה ופיקוח. תחזוקה ופיקוח זה אחד הנושאים הקריטיים כדי להבטיח אריכות חיים של עצים. ייצרנו בעצם בתוך הפרויקט הזה חובה של תחזוקה ופיקוח קפדני במשך שנים קדימה, גם אחרי יום הנטיעה. אנחנו אישית מלווים כל שטח נטיעה שאנחנו נוטעים במשך שנתיים נוספות, והרשות שבה אנחנו נוטעים מתחייבת לתחזק את השטח, כשאנחנו מפקחים על כל הדבר הזה, ומוודאים שזה נעשה בצורה נכונה, ובמידת הצורך אנחנו גם מחליפים עצים שלא נקלטו. בקרקע זה לא קורה הרבה, אבל לפעמים אין מה לעשות, אז אנחנו מחליפים כדי לוודא שכמות העצים שעליה אמרנו, שאותה אמרנו שנתנו, באמת זה מה שיש בפועל בקרקע. אז איפה בעצם נמצא היער שלנו? כמו שאמרנו, יער האקלים, אנחנו רוצים אותו בכל הארץ, ולכן אין לו כתובת אחת. זה יער, זה יחיד, אבל היער שלנו הוא מרובה, הוא מפוזר בשטחים שוליים שברשויות ויישובים בכל רחבי הארץ, כששטחים שוליים, הצגת שלי פשוט לא רוצה לשחק יפה, שטחים שוליים, בעצם אנחנו מדברים על השטחים שהם בתחתית סדר העדיפות של הרשות. מדובר על שולי דרכים, חלקות, לאורך חלקות חקלאיות, לפני הכל, שכל מה שאתם רואים כאן, מדובר על שצפים. השצפים נראים ככה. שוב, סליחה, מצגת לא רוצה לשחק יפה. ככה נראים שצפים שאנחנו נוטעים, ולזה הם הופכים אחר כך. פה ספציפית אתם רואים שטח נטיעות מטייבה, שנתנו לפני כחצי שנה. היום יש פה בצדדים ברכיכטונים שהם כבר עוברים אותי בגובה, שזה מאוד נחמד, הייתי שם לפני שבועיים. ואלה בעצם השטחים שאנחנו נוטעים. לפני כחודש הוצאנו קול קורא לרשויות בישראל לבוא ולהשתתף בפרויקט. אנחנו יודעים לבוא ולתת איזשהו מערך תמיכה מקיף ככה לנטיעות בשטחים שוליים, ואמרנו, מי רוצה? לא ציפינו לכמות התגובות שקיבלנו. פנו לפרויקט ונרשמו לפרויקט 183 יישובים ורשויות מכל רחבי הארץ, ממצפה רמון ועד קריית שמונה. יש לי היום טבלת אקסל שרושמת אלפי דונמים בכל רחבי הארץ שרק מחכים לנטיעה. זה דבר מאוד מאוד מרגש, ויש לנו הרבה לאן להגיע, זה נחמד. אז איך אנחנו עושים את זה בעצם? הפרויקט מחולק לכמה שלבים. שלב ראשון והשלב המאוד מאוד רלוונטי לנו כאן לערב הזה, הוא שלב הפעוטון עצים. פעוטון עצים זה בעצם המקום שבו אנחנו לוקחים שתילים קטנים ומעבירים אותם לדלעים כדי שיהפכו לעצים צעירים, בעצם שיתחזקו, שיגדלו, שיתבססו, לפני שאנחנו מעבירים אותם לנטיעות בשטחי הקבע שלנו, ברחבי הפרויקט. כשבעצם השלב הפעוטון זה השלב שבו אנחנו, אחד השלבים שבו אנחנו נותנים דגש מאוד מאוד חזק על הצד החברתי של הפרויקט. כל מקום שבו אנחנו מקימים פעוטון זה בעצם מקום שיש איזושהי קבוצת אוכלוסייה שיכולה להרוויח מהנוכחות של העצים. אז יש עצים שנמצאים היום על הגג של דיזינגוף סנטר בתל אביב, של קניון הדיזינגוף סנטר, סדר גודל של בערך 1,500 עצים שנמצאים שם שמחכים להינטע בפרויקט. בבית ספר קרוב באזור מטה יהודה, מחר, ממש מחר, במוסללה, ובהמשך בעוד מקומות רבים, מוסדות שיקום, אנחנו במגעים היום גם עם שבס, שזה יכולה להיות אופציה מאוד מעניינת, זה ממש טרי, אז נראה לאן זה יתפתח, אבל אנחנו מקבלים הרבה מאוד פניות למקומות שהיו רוצים שנבוא ונקים בהם פעוטונים, והחזון בסופו של דבר הוא שבכל שטח שרק ירצו שנגיע וניטע, נוכל להגיע לפעוטון הקרוב לאותו שטח, למשוך עצים, ולנטוע אותם במקומות המשמעותיים. אז פעוטוני עצים בעצם ככה זה נראה, זה פעוטון בקרוב. יש פה את הילדים שאיתם נתנו, זה העצים אחרי שנה. והנה
הנה מה שקרה היום בבוקר. מי מכם שמזהה את הכניסה ואת הגג, את המרפסת של מוסללה, בנו שם קונסטרוקציה מדהימה, מדרגות צבועות שעליהם יונחו העצים שלנו מסביב למתחם הקמפינג החדש. וזהו, מחר, שוב, זאת עוד הזדמנות לבוא ולהזמין את כל מי שרק יכול לבוא ולשתול איתנו מחר. מהשעה 9 עד השעה 12 אנחנו נהיה שם, נותנים עם תלמידים, עם כל מי שרק רוצה. אתם מוזמנים בהרבה אהבה. השלב השני של הפרויקט הוא השלב של נטיעות הקבע בשטח, אז כל אירוע נטיעות כולל את התושבים ואת הקהילה המקומית. זה לא רק אימפקט חברתי, מה שהמשמעות של הדבר הזה, יש לזה השפעה מאוד מאוד משמעותית מבחינה סביבתית גם. שטח שיש לו אמא ואבא, שהשכנים שגרים מסביבו רואים וחיים ומשתמשים בשטח, יישמר יותר טוב, יגנו עליו, יהיה מתוחזק הרבה יותר טוב, והעצים בעצם יצליחו להאריך חיים ולשרוד הרבה יותר מוצלח, בצורה הרבה יותר מוצלחת. אז את העצים אנחנו נותנים כמובן בבורות, בגודל מספק, עם קומפוסט, עם אוסמוקות, עם סלוחות מייצבות, מערכות השקיה, לתת להם ככה נשיקה וחיבוק בתחילת דרכם כדי לוודא שהם ייקלטו ויצליחו. השלב האחרון זה שלב התחזוקה ושמירה על העצים, אז אנחנו בעצם מחתימים כל רשות שאליה אנחנו מגיעים, להשקות את העצים למשך לפחות 5 שנים, כשהמטרה היא ללכת ולהוריד בהשקיה כדי שהעצים יוכלו לפתח שורשים מספיק עמוקים ולשרוד גם ללא השקיה, תחזוקה שוטפת גננית של גיזום, מיסוב, ניקוי פסולת, ותיקון של פיצוצי השקיה, ששוב אנחנו מפקחים בצורה מקצועית על כל המהלך הזה של הרשות. יעדי הנטיעה שלנו לשנת 2020, הם היו יותר שאפתניים לפני הקורונה, אבל לצערי הקורונה הקטעה גם בנו ובפרויקט וביכולת שלנו. אז יש לנו 500 עצים כבר בקרקע, אחרי חצי שנה מאז שהתחלנו לנטוע, 1,800 עצים בפעוטונים שמחכים לנטיעה, ועוד 500 עצים בקרקע עד סוף השנה. ולהחל משנה הבאה ולארבע שנים שלאחר מכן, 10,000 עצים בכל שנה. זה היעד, זו המטרה, זה יעד ריאלי, זה יעד ישים, וזה יעד שמאוד תלוי בעיקר בתקציבים. כי שטחים יש, עצים יש, העניין זה כניסה של משאבים לפרויקט, שעל זה אנחנו עובדים בכל הכוח, ומתוך ככה מקום של רצון לחלוק בעצם את החזון המלא שלנו לצד שלנו של עיר יער, אז רציתי ככה באמת לחלוק איתכם גם כמה עולה לנו עץ ביער האקלים. התשובה היא 57 שקלים. 57 שקלים שכוללים את כל עבודת האדמיניסטרציה, את הכוח אדם, את הנסיעות, את הפגישות, את הסיורים, את הלא חזור, את הובלת העצים, את העצים עצמם, מקצה לקצה, את האירועי נטיעות, את הפיקוח במשך שנתיים, קיזזנו, קיבצנו, הזזנו, ככה עשינו שינויים והנדסנו את כל המערך הזה מחדש כדי שזה יהיה העלות המינימלית ביותר שאפשר, וב-57 שקלים אנחנו יודעים היום לקיים עצים בתוך הפרויקט הזה עם כל המערך של מה שסיפרתי לכם עד עכשיו. אני אחזור על זה שהמקורות התקציביים של הפרויקט ובעצם ההיתכנות שלנו לביצוע היא מבוססת על המגזר העסקי. אנחנו מאוד מאוד נשמח לכל חיבור ולכל שיתוף פעולה עם חברות, עם ארגונים, עם רשויות, עם אנשים פרטיים אפילו שהיו רוצים לנטוע עצים במקומות שאנחנו יודעים שיהיה להם את האימפקט הסביבתי הגבוה ביותר והמשמעותי ביותר. וזהו, אנחנו שמחים לקבל את כל מי שאוהב עצים כמונו, אז אם אתם רוצים ככה להצטרף לעשייה, אתם מאוד מאוד מוזמנים, אני אשים למי שירצה את המייל ואת הטלפון שלי בשמחה, ואני אעביר את הדיבור לערן. רגע, לפני שאתה מסיים, היו שתי שאלות בצ'אט, אחת מהן קשורות אליך. אוקיי. האם אפשר להתנדב בפעוטוני עצים? מי שפה שאלה ספציפית לגבי אזור השרון, אבל האם זה משהו שאתם מחפשים, מתנדבים? אז פעוטוני העצים, אנחנו מקימים אותם בעצם במקומות שבהם יש מישהו שדואג לעצים שלנו. אנחנו לא שולחים אותם לעולם הגדול ומקווים שיהיה בסדר, אבל לחלוטין אפשר, יש על מה לדבר, זאת אומרת, כל פעוטון שאנחנו מקימים ישמח לעוד ידיים אוהבות, לזוג עיניים ש
רואה את העצים, מוודא שאין פיצוצי השקיה, ממש בשמחה, אפשר ליצור קשר, ונכווין אתכם לפעוטון הקרוב למקום מגוריכם. שמחה? אני רואה שהייתה כאן עוד שאלה על אוסמוקות. למה לא אורגני? זאת שאלה נהדרת. האוסמוקות שם בשביל נוטריאנטים זמינים לעצים. קומפוסט הוא כלי בישון נהדר וחשוב ומשמעותי, אבל הוא לא מספיק, הוא בעיקר בשביל טיוב קרקע, וכדי לוודא את הקליטה של העצים כמו שצריך, אנחנו נותנים להם בוסט של דשן בשחרור איטי, שזה אומר שכמות החומרים שנמצאת בו היא יחסית מאוד נמוכה ומשתחררת לאורך זמן, ככה שאין המלחה של הקרקע, עם תשטיף של הרבה מאוד מלחים בבת אחת, וזה עובד נהדר. בואו נסיים כאן עם עוד שאלה אחת, בכמה רשויות היא נתה יער האקלים מבין 180 הפניות שקיבלתם? מבחינתי בכולן, כמו שאמרתי קודם, זה בעיקר עניין של כניסת משאבים לפרויקט, אנחנו עובדים על זה בכל הכוח, ביחד עם גידול עצים, ביחד עם חיפוש פרוטונים וסחיבת שקי אדמה וחפירת בורות, אנחנו גם פונים לחברות עסקיות, לארגונים, לכל מי שאנחנו רק חושבים שירצה לקחת חלק בחלום שלנו בעצם לייער את המקומות הכי משמעותיים בארץ. אז הלוואי שכולם. טוב, השאלה האחרונה שאני לא בטוח שלך תהיה את התשובה, אבל היא באמת בעיה אקוטית. מישהי כאן כתבה, אני תושבת מודיעין, אחת הבעיות אצלנו היא בורות נטייה קטנים, עצים אחרי 20 שנה מתחילים למות, מה ניתן לעשות? אני יכול לספר שבירושלים לא מזמן יצא איזה תקן שמגדיל באמת את בורות הנטייה, ואני מקווה באמת שהוא אומץ, אבל אני לא יודע באמת להגיד איך זה ברשויות אחרות. זה באמת אתגר מאוד גדול. אני יודע שעצים עבור מהנדסים ומתכננים עירוניים הם הרבה פעמים אתגר להעביר את כל התשתיות והשורשים, ומנסים לקצץ כמה שיותר בגודל של המיכלים שלהם. בהקשר של יער האקלים, ובטח המרחבים שם הם פחות עירוניים צפופים, ואולי שם יש פחות תשתיות, אז אולי זה פחות נוגע, אבל זה כן שאלה רלוונטית, אבל לא נהפוך את זה למרכז הדיון היום, זה דיון שלם ששווה להקדיש לו זמן של עצמו. תודה דניאל, ומי שלא ראה את דניאל סוחב היום עצים, שקי קומפוסט ואדמה, מוזמן מחר לבוא לראות אותו שוטל איתנו עצים על הגג, יהיה מאוד שמח, ואנחנו עוברים לערן רוגל. שלום, מה שלומכם? מצוין, אז ספר לנו, מה שלומך? אז שמיונת, אני לא ברור לי שזה. אם אתם רואים, אני לא רואה פשוט את המסך לפתע. אתה צריך לעבור למצב פרזנט, יפה. אוקיי, פה אני נמצא. אוקיי, נראי. אני פתאום לא רואה את המסך. שנייה. המסך שלי ממשיך להשחיר את עצמו. אנחנו רואים את המצגת. כולם רואים את המצגת? רואים את המצגת. רואים גם את הנוח. אולי אתה נמצא במצב של המסך שהוא כאילו פרוג'קטור, שאתה בוחר רק איזשהו מסך חיצוני, דברים כאלה. אתם רואים כרגע רק את את הדף הראשון של המצגת, נכון? עצים, התשובה שלי לשאלה מה אני יכול לעשות. לא, רואים את זה במצב עריכה, רואים גם את כל הטקסט שכתבת. לא, זה לא מצב עריכה, אתה כאילו בתצוגה, רק שאנחנו רואים את התצוגה שלך, לא את התצוגה שאתה מציג לנו. לפי דעתי אמורים להחליף סווייפ דיספלייז למעלה. אוקיי.
רואה למעלה, שלישי משמאל, swipe displays. תנסה את זה. separate display, מה שוב? הנה, הצלחת, אתה הצלחת. השאלה אם אתה רואה. עכשיו יצאת מה התצוגה. תראה, לנו, מבחינתנו, אם אתה רואה איזשהו משהו, יכול להיות שאתה משתמש במסך נוסף חוץ מהלפטופ? אני לא בטוח. אמרנו שאני צריך עכשיו לעשות play from current slide? אפילו play from start. play from start. מהמם, עכשיו השלישי למעלה משמאל, swap displays. swap displays? פרדון. יש לך למה... סליחה, אתה לא רואה את זה, זה מה שאני רואה. אני ממש מתנצלת. אוקיי, אני לא רואה. זה מה שאני רואה ולא מה שאתה רואה. play from current slide, כרגע אתם רואים. השאלה היא... swap displays, הנה. האם עכשיו, כן? הנה, טוב לנו, נכון? טוב, ערן, אם זה לא יסתדר תכף, אז מה שנעשה, אנחנו פשוט נעבור לתמי, אתה תנסה בינתיים לפתור את זה. אוקיי, כרגע זה לא יסתדר. כן, עכשיו זה נראה טוב. כן. מעולה, תודה רבה לתמיכה הטכנית. מי זאת התמיכה הנהדרת שהייתה לנו פה, אנחנו מודים לך. כן, זה כל נעים, אני רוצה גם את התמיכה שלך בי כשאני בקשיים טכניים. אז שלום. סליחה על האינטרו המביך. קוראים לי ערן. אני בעצם הקמתי מיזם בשם טריליון. מתוך השאלה הזאת, מה אני יכול לעשות למען הסביבה, למען מיתון משבר האקלים, ויותר מהכל, למען ה... תקווה האישית שלי להמשיך ולחיות בתוך מקום של תקווה ממקום מאוד מאוד קשה ומייאש. המקום הזה כמובן, הדבר הזה, האסון הזה, הוא אסון משבר האקלים שכבר נגעו בו, ורובכם כמובן שמעתם עליו כבר. אז דבר ראשון שאני רוצה לומר זה ששתילת עצים זה לא מספיק. למרות שקוראים למיזם שלי טריליון, שכולו לגבי שתילת עצים, אני ממש ממש רוצה לומר, שתילת עצים זה לא מספיק כדי למתן את משבר האקלים, וכדי למנוע פה את האסון שאנחנו מדברים עליו. אבל דווקא המאמר הזה, שנקרא How Trees Could Save the Climate, הוא מאמר שנתקלתי בו לפני שנה וחצי, קצת יותר, והוא מדבר על איך אם נשתול טריליון עצים בעשור הקרוב, על משהו כמו 0.9 מיליארד הקטרים, שזה בערך חצי רוסיה של מקום, בעצם אנחנו יכולים למנוע, למתן את משבר האקלים, לספוג שני שליש מכמות הפחמן בעולם, וכן, לחיות באושר ואושר. עכשיו, המאמר הזה באמת באמת נגע לי ללב, הוא יפהפה, הוא מדהים, אבל לצערנו, הוא ממש ממש לא מדויק לפי רוב הקהילה המדעית. אבל בכל מקרה, אני לא מדען. אני בעצם הגעתי בעשור האחרון הייתי מאלף כלבים. אני עבדתי עם עמותות, ירושלים אוהבת חיות, צער בעלי חיים, תנו לחיות לחיות שבמודיעין. עסקתי בכלבנות טיפולית, באילוף. אני עדיין רציתי לעשות משהו עם התקווה הזאת שפתאום התעוררה בי. מה שאנחנו רואים פה בתמונה זה הנוף גלדות שלי. זאת האהבה הראשונה שלי עם הטבע. גדלתי במבשרת ציון,
זה הנוף שהייתי רואה כל בוקר מהחלון, הייתי על הוואדי, הייתי סוג של ילד וואדי, ושם הייתי משוטט ומטפס על עצים ונשרט ועושה הרבה הרבה כיף. בעצם מה שהדבר הזה, שנייה, הדבר הזה של זלזול וניצול של הטבע, זה משהו שהפריע לי עוד לפני ששמעתי את המושג הזה, משבר אקלים. לא ידעתי מה זה משבר אקלים, אבל כן ראיתי זבל בוואדי ובחורשים, בנחל חלילים. כן ראיתי מקומות נורא יפים, כמו חורשה, שנורא נורא אהבתי, מסללת, הופכת ל... מקום שיש בו חצץ ובטון, וזה משהו שנורא נורא כאב לי. אני רציתי שכמו שלי יש את הנקודות אור ירוק האלה, שאנשים בעצם התחברו לכל הטוב שזה מביא. והתחלתי לשתול עצים. פה אנחנו במרכז האקולוגי בסכנין, עמל, הנדי ואני שותלים עץ תאנה. העץ תאנה הזה הוקדש לנאסר, שמזמן הלך לעולמו. ואנחנו צוחקים כי הצלמת אמרה לי להוריד את הכובע. עמל חשבה שמדברת על החיג'אב שלה. ומה שאנחנו רואים פה זה בעצם יצירת קשר אנושי סביב העניין הזה של שתילת עצים. זה בעצם הרעיון המרכזי של הפרויקט. לחנך, לעורר מודעות לכמה הטבע יכול להיות נפלא, ולתת לאנשים, חוץ מהעץ הזה שאנחנו שותלים בבתים, במוסדות ציבוריים, במוסדות פרטיים, לתת לאנשים כל מיני כלים, ידע, ולחבר אותם עם יוזמות נוספות שבעצם עושות את מה שקראו לו עיר יער, אני קורא לזה יער אנושי. כאן אני שותל עם אמיר החמוד עץ בקיסריה, ספטמבר, ובעצם מספר לו איך להפריד שורשים, הוא חפר את האדמה, הוא למד על טיוב, הוא למד קצת על מה הוא יכול לעשות מעבר לעץ הזה בגינה, ומה הוא יכול לצפות בשנים הבאות לעץ הזה, איך לטפל בו, איך לקמפס אותו, בשלב מסוים גם ייקח קצת זמן, אבל לגזום אותו. ובעצם הרעיון שלי, כמו שאמרתי כבר קודם, הוא להגיע לאנשים ולקשר אותם לאדמה וליוזמות שקשורות לאדמה. ואנחנו מקווים שבעשור הקרוב אנחנו בעצם נוכל לשתול כמיליון עצים. אני 9 חודשים כבר עושה את זה, אני שתלתי 140 עצים, אבל התקווה והרעיון הוא שאני אוכל לגייס עוד אנשים כמוני שאוהבים לדבר עם אנשים, שאוהבים עצים שחשוב להם הטבע, ובעצם להגיע למיליון עצים בעשור הקרוב, ואני אספר לכם קצת על איך נגיע לדבר הזה, איך למיליון עצים. אז דבר ראשון שאנחנו רוצים לעשות זה להקים מערך של סוכני שינוי. בעצם סוכני שינוי זה אנשים שבעזרת השתילת עצים באים ומספרים על מה עצים יכולים לעשות לנו, מה הטבע יכול, איך הטבע יכול לעזור לנו, ומתוך זה שוב לחבר את האנשים לטבע ולרעיונות של שמירה, הגנה וחיבור לטבע. מתוך הסוכני שינוי האלה אנחנו מקווים לקדם גם
רכזים עירוניים שירכזו סוכני שינוי שידאגו לפעולות והפעלות ירוקות, וכן, ויוכלו בעצם בכל עיר, בכל יישוב, להפעיל, לקדם ולתמוך בשוטלים, שטלנים כמוני. דבר נוסף שאנחנו מאוד מקווים לקדם, זה בעצם עניין של tree sitting. אני לא יודע אם כולם מכירים את המושג הזה, tree sitting זה בעצם אנשים שעולים, מטפסים על עץ שאמור להיקרת, ומתחברים אליו, יש בזה גם איזה משהו של התחברות מאוד מאוד רוחנית ורגשית, אבל הרעיון הוא להתחבר אליו ולהגן עליו, ולא לעזוב עד שיעבור זעם או טרקטור, ולהשתמש בזה בתור איזשהו קו בחול. בעצם מה שדיברתי מקודם וגם התמונות שראינו זה השתיים, זה הפעילויות שתילה אישיות. אנחנו מגיעים למשקי בית, מגיעים לגינות קהילתיות, מגיעים לדירות, אנחנו מבצעים שתילה, ואנחנו בעצם מוצאים ומגייסים חברי קהילה נוספים. אתה אוהב לשתול עצים? בוא נשתול עצים ביחד. אני שואל בעצם כל מי שאני מגיע אליו, מה אתה עושה ביום יום למען הסביבה? ואני מקבל כל מיני תשובות, אבל רוב התשובות זה, אני ממחזר, אני משתדל לקחת שקית רב פעמית, כאילו, ומרגיש שהרבה פעמים אנשים נורא מתגוננים, אנשים כאילו אומרים לי פחות או יותר, אני לא עושה מספיק. אז זה המקום שבו אני בא ואומר, דבר ראשון, בוא ניקח נשימה, מה אתה רוצה לעשות? למשל קומפוסט, אתה מקמפסט? אולי יגיד לי לא, אז אני יכול לעדכן אותו, לשלב אותו, להפנות אותו יותר נכון, למיזמי, מיזם כמו שהזכירו מקודם, מהפח ירוק, זה מיזם שבעצם מנגיש לאנשים ידע וכלים לעשות קומפוסט בצורה אישית וקהילתית. אם בן אדם כבר עושה קומפוסט, אז אני אולי אפנה אותו לשותף נוסף שלי, שנקרא Home Biogas, שזאת שיטה מדהימה. אגב, כל מי שמעוניין ב-Home Biogas, בביוגז, שזה בעצם דרך לעשות קומפוסט בעזרת מכשיר, שאתה זורק לו זבל אורגני, והוא מייצר דשן נוזלי וגז לבישול. זה דבר מדהים, אני ממליץ לכם להגיע עכשיו לאתר של Home Biogas, יש להם כל מיני מבצעים לכבוד Black Friday, וגם אם אתם לא תרצו את זה עכשיו, אני נורא ממליץ להתעניין ולשמוע על זה. בנוסף, אנחנו בעצם מבקשים מכל מי שאנחנו מגיעים, כרגע אנחנו עובדים בפורמט של תרומה מומלצת, מי שאנחנו מגיעים אליו לא חייב לשלם לנו על העץ שלנו, אנחנו כן מבקשים תרומה מומלצת של 60 שח, זה בערך כמה שעולה לנו להשיג עץ, ולשנע אותו, ובעצם כל הפעילות שלנו, ובנוסף אנחנו מחברים את האנשים האלה לניוזלטר, אם אתה רוצה אתה מוזמן להירשם לניוזלטר שבו אנחנו מעדכנים אותך בפעילות, הפעילויות הנוכחיות ופעילויות עתידיות שאנחנו מתכוננים לעשות. דבר שלישי זה שתילה וסדנאות ירוקות לחברות, ארגונים ומוסדות ציבוריים. בעצם אנחנו כבר יודעים, קצת דניאל דיבר על זה, על כמה טוב ירוק עושה לך גם מבחינת סביבה, גם מבחינה בריאותית וגם מבחינה
של פשוט כיף, לראות עצים גורם לך להיות יותר יעיל, מרוכז, רגוע, בריא, אז כמובן שאנחנו מירקים וממלאים בעצים מרחבי עבודה ומרחבי לימוד, שזה תועלת ענקית, ובאמת כמו עם הבתים אנחנו מחברים את האנשים האלה לדרכים נוספות שהם יכולים לעזור לטבע, לעזור לעצמם, לקחת כלים שבתקווה יעזרו באופן הדדי גם אנשים וגם לטבע. דבר רביעי זה משהו שאנחנו כל הזמן עושים אותו, אנחנו כבר בעצם מנסים כל הזמן לרכז יוזמות, חברות ואנשים שמרכיבים איזה מערכת אקולוגית, כמו ההום ביוגז, כמו מהפך ירוק, כמו גם תמי שהולכת לדבר אחריי, אנשים ששווה להכיר, לדעת ולהירתם למטרה הגדולה, להירתם למה שהם עושים, כן, ובעצם כן, למתן את משבר האקלים דרך הכלים, אנשים והיוזמות האלה. דבר חמישי זה משהו שאנחנו הולכים לעשות ב-2021, זה הצמחת מערכת לתרומה והוקרה של עצים בגינות קהילתיות בשכונות דלות משאבים ברחבי ישראל. נורא נורא חשוב לנו שהמקומות שהכי הכי צריכים את הירוק הזה, גם מבחינת שיפור הבריאות, גם מבחינת רוגע, גם מבחינת קהילתיות, גם מבחינת פירות, אנחנו נורא נורא רואים את הערך שיהיו שם עצים, ויש לנו כמה מערכות בישראל כרגע שבוחרות להוקיר ולעודד תרומות של עצים בחורשים ויערות, שזה אני ממש לא נגד שום דבר, אבל אני מאמין שיכול להיות לזה ערך מוסף יותר גדול, שאנחנו בעצם תומכים לא רק בחורשים וביערות, אלא גם באנשים, ובמיוחד בקהילות שהכי הכי צריכות את זה. אז זה הרעיון שלנו. יש לנו שתי דרכים שאנחנו רוצים להציע לכל מי שמעוניין בעצם לקחת חלק. אז אחד זה הטופס הזמנת עץ. אנחנו מתחייבים להגיע לכל מי שרוצה ורוצה עץ, עם עץ ועם חיוך, ורק צריך למלא טופס. אנחנו קצת נסביר לכם אולי איך להכין את הקרקע, נבין כמה שמש יש, איזה סוג אדמה, אבל אנחנו נשמח להגיע ולדבר איתכם על הסביבה ולשתול איתכם עץ. אז אתם ממש מוזמנים להיכנס, יש את הכתובת של האתר כאן, ומעבר לכך אתם גם יכולים קצת לעקוב אחרינו בפייסבוק, באינסטגרם, טריליון. ודבר נוסף, זה קצת לרדיקלים שמבינינו, למי שמעוניין לקחת לא רק את העץ ואת הרעיונות, אלא באמת באמת לעשות, אז אנחנו הולכים לעשות את הסדנה שנקראת מצמיחים שינוי, ובעצם היא סדנה מאוד מאוד מעשית להכשרה, להפוך לסוכן שינוי ואקטיביסט ירוק. הבן אדם הראשון שירצה לנו שם הוא איזה ישראל גלון, הוא שואל ותיק בלשמור על עצים, יערן, והוא בעצם יספר לנו על איך שומרים על עצים במרחב העירוני. הסדנה השנייה עם גדי ורשבסקי, בעצם יספר לנו איך שותלים עצים, איך מטפחים אותם בשנים הראשונות שלהם, קרקעות שונות, וכן, איך אנחנו יכולים לעשות אקטיביזם דרך שתילת עצים. מייקל רפאל מ-Extinction Rebellion,
שם דבר יספר לנו על אנשים שמטפסים על עצים ועושים טרי-סיטינג, כמו שהזכרתי מקודם, איך אנחנו מטפסים ושומרים על עצים. זה יהיה מרתק. והסדנה האחרונה זה בעצם היער האנושי. מישהו עם ה... זה... כן, תסגור את המיקרופונים. ובעצם אני יעודד את מי שלמד את כל הדברים האלה ביחד גם איתי, לקחת חלק ולעזור לנו להפוך ליער אנושי יותר. יער שמצמיח תקווה, כלים, ידע, יודע להתחשב, להתחלק ולסגשג דרך המשאבים שיש לנו. אני אספר קצת על מה אני עשיתי מאז, בעצם הפרויקט שלי הוא ממש ממש תינוק, וזה מצחיק שאני אומר תינוק כי הוא ממש לפני 9 חודשים נולד, אז זה ממש מעניין שעכשיו יוצא לי לדבר עליו. בטח שמתם לב שגם זה הפעם הראשונה שיוצא לי להעביר מצגת כזאת, אני קצת מתרגש, ותודה רבה על... על הסבלנות שלכם. אז אני רק רוצה לומר שמה שאני עשיתי ב9 חודשים האחרונים זה לשתול 140 עצים ברחבי הארץ. עד כה כולם מסגשגים ופורחים. היו 2, אחד מהם נאכל על ידי כלב והשני פשוט הלך. אז זה הצלחה די כבירה מבחינת כמה עצים ששרדו. מעבר לזה עשינו דוכני הסברה בבתי עסק חברתיים, עשינו 3 סדנאות בגני ילדים ששתלנו ועשינו להם פעילות שנקראת העץ הטוב, נתנו להם ידע, תקווה ואהבה לעניין הזה של טיפוח ושמירה על עצים. ואם ב9 חודשים שתלנו באמת 140 עצים, הגענו לכמה מאות אנשים עם הרעיון הזה, אז אני מאמין שביחד אנחנו יכולים להגיע להמון המון המון אנשים, ובתקווה למיליון עצים שיחברו מיליוני אנשים לרעיון הזה של שמירה על הטבע, חיבור אל הטבע, באהבה וטיפוח הדדי. תודה רבה. אם יש לכם שאלות נורא נורא מוזמנים, אני אשמח לענות לכם. איפה אפשר לקנות את החולצות האלה כמו שאתה עובש? תודה רבה. אנחנו לא כל כך יצרנים, אבל אנחנו מקווים בקיצור, זה, השאלה הזאת היא, סליחה, אתם יכולים פשוט להיכנס לאתר, אתם יכולים להיכנס לפייסבוק או לאינסטגרם, ודברו איתי, כל מה שאתם רוצים אני אנסה למצוא, אבל אנחנו, כן, ככה ליקירי הפרויקט, בעיקר לי שאני יוצא ושותל עצים, אבל אנחנו משתדלים לא להיות יצרנים ככה, אנחנו, יש מספיק... מספיק יצרנות בעולם. תודה רבה, ערן. תודה לכם. ואם אנחנו... אז אנחנו גם מגדלים את הפרויקט שלך כבר, בתקווה שהוא באמת יהפוך להיות רשת של סוכני שינוי ומיליון עצים, זה רק יהיה התחלה שלה. וכאמור, אז ערן תוסיף את הלינק לאתר שלך בצ'אט, בסדר? אחרונה חביב. אחת מהשואלות הוותיקות שלנו פה בסביבה, ואחת מישהי שאני לא חושב שצריך להציג אותה, ואם כן, אז אני פשוט אגיד שהיא אחת מהאמניות האהובות עליי, ולפעמים צריכים להזכיר לה שלפני הכל היא גם אמנית, אבל לחלוטין, אמנית שלקחה את האמנות שלה להיות אורח החיים שלה, וכל מי שעוד לא היה בעץ בעיר, תעשו בוקינג כבר עכשיו, מחר, לכו לאכול עם תמי ארוחת צהריים, תשמח. אם אתם כמובן לא באים לפעוטון וחוק. תמי, בבקשה, תספרי לנו על חזון עץ בעיר, חזון עץ, חזון העצים שלך, בבקשה.
תודה, תודה מתן. שומעים אותי טוב? כן? אז תודה לך, אני תמיד מתרגשת מזה שאתה מזכיר לי שאני אומנית ונותן לי גם, ממש מסדר לי בעולם מקום להיות האומנית שאני, אז תודה. אני תכף אני אשתף איתכם את המצגת שלי. הרגע שבו ערן דיבר על הוא הראה את השיקופית של הנוף שנשקף מחלון ילדותו, אז זה זרק אותי לחלון ילדותי שנשקף אל דרך חיפה, מה שנקרא היום דרך נמיר, אוטוסטרדה בין עירונית שעוברת בעצם בתוך תל אביב, ובית ילדותי היה על גדות האוטוסטרדה, וכילדה אני ישבתי לגדות האוטוסטרדה וספרתי מכוניות, זה באמת היה אחד המשחקים האהובים עליי, ולא סתם גדלתי להיות ילדה עירונית שממש לא אהבה טבע וכו' וכו'. ובעצם מה שאני מציגה ומה שכולנו מציגים היום בערב זה חזון לעיר שבה כל הילדים גדלים עם חלון לעצים, כמו שערן זכה, ואף אחד לא חושב, כלומר אין ילדים שסופרים מכוניות, הם סופרים פרפרים. אז לקראת העתיד הזה אני רוצה רגע לשתף את המצגת שלי. אז יהיה זה, וככה, אוקיי. אז אני בעצם, יחד עם השותף שלי גם שיושב כאן לידי, אלון אלירן, דוקטור אלון אלירן, אנחנו עושים את אצבעיר כבר 14 שנים, וב-12 שנים האחרונות אנחנו יושבים במקום שנקרא כיכר ביאליק, בתל אביב. מי שלא מכיר, שווה להגיע, מקום מאוד מאוד מיוחד, ייחודי, ובמשך שנים חשבתי שזה מין איזשהו מזל מוזר שנזרקתי דווקא לפה, כי באמת זה לא היה מתוכנן. ובשנים האחרונות הבנתי שזה לא מזל, זה ממש מתוכנן, ומי שקרא לנו לכאן זה עץ פיקוס ענק שגדל ליד הבית שלנו ומחבק אותו מצד דרום בצורה המושלמת ביותר, מוריד פה את הטמפרטורות בקיץ, ובעצם אני הבנתי שזה עץ בעיר האמיתי, השם שאני נתתי כביכול מתוך ראשי, בעצם זה השם שלו, זה הוא, ובהנחייתו, אפשר להגיד, חשבנו יום אחד על המילה הזאת, עיר יער, ואז לשמחתי הרבה גיליתי שעוד אנשים חשבו על המילה הזאת, בהתחלה זה היה מתן, ולאחרונה גם ונתת גם יצאה עם ככה קמפיין עיר יער, ומפה ושם גם יש פורסט סיטי ואיזה מישהי חשבה על זה, איזושהי אדריכלית ישראלית יצאה עם איזשהו חזון בעיר יער כבר לפני 10 שנים, מי היה מאמין? אז אנחנו לא היחידים, וזה רק חדשות טובות, אם זה נולד במוחות של כל כך רבים מאיתנו, כלומר, אני סופרת כאן 4, אם זה נולד במוחות של 4, זה כנראה כבר נולד בהמון המון מוחות, ו4 שאני יודעת, כלומר. בכל מקרה, רבים מסכימים שאנחנו בעשור קריטי לפעולה, ולאחרונה נחשפנו גם לתוכנית האקלים של עיריית תל אביב, וגילינו שגם הם נוקטים בלשון דומה ומדברים על העשור הקרוב כעשור לפעולה, כמובן במענה למשבר האקלים. החזון הגדול שלנו בעץ בעיר ושל כל השותפים כאן הוא עיר יער, כמענה פשוט, זמין, נגיש, אומנם נראה ומחוץ לקופסה הרגילה של המחשבה, אבל יותר ויותר אנחנו רואים אותו גם מתקבל על דעתם של אנשים שלא היינו מאמינים. הכלי שאנחנו מציעות כדי להגיע לעיר יער, כי אחרת זה נשמע כמו אוטופיה, זאת חקלאות עירונית, ולא סתם חקלאות עירונית, אלא חקלאות עירונית כמקצוע. אלון ואני בשנתיים האחרונות ממש פיצחנו למה ומדוע, מהו החסם הגדול בעצם לגינות קהילתיות, וכל מה שראינו מסביבנו, והבנו שהבעיה היא שהחקלאות עירונית לא נחשבת למקצוע, והחלטנו שאנחנו רוצים לשנות את זה, ופרויקט ספציפי שבו אנחנו רוצים ככה לתרגל את כל הרעיונות היפים שלנו, זה מרכז ידע חקלאי אקלימי בכיכר ביאליק. אז אם אני רגע עוצרת כדי לבדוק מהו חזון עיר יער, אז זה ככה ציטוט מתוך בעצם זה מתוך אמנת העצים הקדושים, מניפסט שכתבנו
עיר יער היא מרחב בטוח, משובב נפש ופורה, שמתקיימת בו הרמוניה. העיר יצרנית, תושביה מוצאים מחדש את מקומם במערכת הטבעית, מחוברים שוב לתפקידם, כשומרים מגנים המטפחים את החיים על כל גווניהם. הם עוסקים במגוון עיסוקים מועילים לכלל. העיר היא מקום יישוב צפוף ואינטנסיבי, רוכש חיים, שמגיב בגמישות לאקלים המשתנה. בעיר יער, מעגל הלידה והמוות נסגר בשלמות, והבריאות המערכתית מתעצמת משנה לשנה. כמו היער, עיר יער היא רשת חיה של תמיכה הדדית. שיקולי בנייה, תשתיות וצרכים מתקיימים בדיאלוג עם כל יסודות הטבע, במעגליות ובהתחדשות. זה היה כמה מילים על חזון עיר יער, כמה מילים על חקלאות עירונית, כי דיברנו על זה שזה מקצוע ושזה יהיה הכלי שלנו המרכזי כדי להגיע לעיר יער. אז שואלים אותנו למה אנחנו בעצם מתכוונים כשאנחנו אומרים חקלאות עירונית, כי חושבים על החקלאות, החקלאות במושג הרגיל, החקלאות זה המקום שבו מגדלים מזון לבני אדם, נכון? בתפיסה הרגילה. אז יש צורך להרחיב את המושג חקלאות בכלל, ואם אני כבר מדברת על עירונית, אז בואו נדבר על חקלאות עירונית, וכל הדברים האלה נכללים. אני לא אתעכב כמובן, תרפרפו על המילים, זה מקצוע שהוא רב תחומי, שיש בו מקום לכולם, למי שאוהב אדמה יש מקום, למי שרוצה להתעסק עם מים יש מקום, למי שרוצה לבנות ולעצב יש מקום, ולמי שרוצה לעבוד עם הקהילה יש מקום. זה לא רק לשתול ולזרוע, הדבר שככה חושבים עליו שחושבים חקלאות. המרכז שאנחנו חושבים עליו, אותו מרכז ידע לחקלאות עירונית, אנחנו ממקמים אותו בכיכר ביאליק, נכון? זה בגלל שאנחנו כאן, והרבה מעבר למין אינטריה, בגלל שאת כאן אז את רוצה שזה יקרה שם, אני רוצה שאנשים יעבדו במקום שלהם, שאנחנו נעבוד איפה שאנחנו נמצאים. יש לזה הרבה סיבות אקולוגיות ובריאותיות, וזה חיבור מחדש למקום שלנו. אז אני נמצאת בכיכר ביאליק, החזון שלי הוא למקום שבו אני גרה, זה החזון, אנחנו רוצים ליצור כאן, זה ציטוטים דרך אגב ממה שנמצא בדרשיים, זה ממש ציטוט מילה במילה, מתוכנית האקלים של עיריית תל אביב, שהיא החדשנית והמתקדמת ביותר בארץ, ואני מאוד גאה להיות תושבת העיר, שמקדמת את זה, מקדמת תוכנית שכזאת, באמת בצורה מעוררת התפעלות. אז רוצים אזורי חדשנות להדגמה ופיילוטים, אין בעיה, רוצים מידע ושותפות ציבור, אין בעיה, מקום שהוא גם בית ספר, גם מוזיאון וגם מעבדה חיה, ואנחנו רוצים לעשות כאן הרבה הדרכות, סיורים וכנסים, ותוכניות מתלמדים. אני רוצה להביא לכאן, להזמין לצד הונדרדווסר, את סר פטריק גדס שביקר בארץ, בשנות ה-20 של המאה הקודמת, והוזמן על ידי מאיר דיזינגוף לכתוב תוכנית לתל אביב, הוא בעצם נחשב לאחד ממתכנני הערים הראשונים בעולם, הוא לא היה מתכנן ערים, הוא היה ביולוג, הוא כתב ספר על האבולוציה של הערים, הוא התייחס לעיר כאל אורגניזם, שצריך לעבוד בהתאמה לסביבה שלו, משהו באמת כל כך רלוונטי להיום, הוא עשה את זה בתגובה למהפכה התעשייתית, ואם אנחנו חושבים מה בדיוק קוראים של... מה הדבר שאנשים קמו כנגדו כדי לתקן את המהפכה התעשייתית, זה מאוד מאוד דומה לדבר שאנחנו היום קמים כנגדו, שזה כל אפשר להגיד שזה ההמשך של המהפכה התעשייתית, במצב שהגענו אליו היום במשבר האקלים. אנחנו לא נגד משבר האקלים, אנחנו נגד כל מה שיצר אותו, אפשר להגיד, או בעד מה שיפתור אותו, אולי יותר טוב להגיד. אז כאן ככה כמה ציטוטים נבחרים מתוך גדס, באמת לא יאומן, אבל דוח גדס שהוגש ב-1925, כנראה בכיכר ביאליק, בבניין העירייה הישן למאיר דיזינגוף שישב בו, היה טקסט, זאת לא הייתה תוכנית, זה היה טקסט, ואת הטקסט הזה יצא לאור לפני שנתיים, על ידי בית ליבלין, שכנים ושותפים לדרך, וכשאלון ואני קראנו אותו, אנחנו פשוט לא האמנו, למצוא כזה אב רוחני שכתב ממש במילים שלנו לפני 100 שנים וספציפית על תל אביב, אנחנו פשוט לא האמנו למילים. מפליא ומאכזב שאיננו מוצאים את התושבים יושבים כבר הלכה למעשה איש תחת גפנו ותחת תאנתו.
ולמה לא באלפי בתים? מהלך כזה עשוי לתרום תרומה רבה ומצטברת לכלכלת משקי הבית והקהילה, כמו גם ברווח ברור בבריאות ובשמחה פשוטה. בעניין החצרות האחוריות, לעתים קרובות מדי הן עזובות, למה שלא נעודד גינון גם כאן? לא נגזים אם נאמר שאלפי הדונמים של הגינות בתוכנית תל אביב כולה עשויים לספק מחצית מתצרוכת הירקות של תושביה, החל בעגבניות, עבור בארטישוקים וכלה באספרגוס. אין שום ספק שהיה לו ניסיון בגינון והיה לו חיבור מאוד ישיר למה שהוא מדבר עליו. אל לנו לשכוח את הפירות. עוד נראה כאן גם תות שדה ובננה. מטורף מבחינתי לקרוא את המילים האלה. אחרי שנים של, שאני פשוט, אני ובעיקר אלון, ועוד אנשים שככה קידמו והובילו את כל הנושא של גינון קהילתי בתל אביב, מתעסקים עם תותי עץ ובננות בין השאר. שאלת הגינון חשובה כל כך, כי אחרת איך באמת תיקרא תל אביב עיר גנים, שאני חייב להעמיק בה בפרק חצי מהדוח, באמת מחצית מהטקסט עוסק בגינון ובעצים, ובין השאר הוא אומר טרי סיטי, שתל אביב תהיה טרי סיטי, שזה מאוד כמובן מצא חן בעיניי בתור סיטי טרי. ואני שואלת איך נחגוג 100 שנים לדוח גדס ב-2025. כיכר ביאליק מבחינתי היא נקודת דיקור עירונית, ביאליק עבר לגור פה ב-1925, דוח גדס הוגש, והאם כתבתי כאן שלא, לא כתבתי, אבל גם הסמל של עיריית תל אביב נוצר ב-1925. בקיצור, ב-2025, מה שאני רוצה לראות זה את כיכר ביאליק כלב אקולוגי, אני רוצה לראות פה דגם של עירייה, מרכז חקלאי, טכנולוגי יצרני, אני רוצה לראות מרחב ציבורי ירוק, מוצל ומקורר, ומערכות פועלות של גידולים, אנרגיה, מים ואדמה, מעבדות חיות בשילוב הקהילה, וכמו שאמרתי קודם, תוכניות הכשרה וכולי. את כל הדבר הזה אנחנו הכנסנו בעצם לתוך הצעה שהגשנו לתחרות רדיקל, להפתעתנו הגדולה, כי ממש לא חשבתי שהרעיון שלנו הוא רדיקלי, נראה לי די מיינסטרים, בכל זאת זכינו במקום הראשון, זה היה נורא נחמד, ומרכז של התוכנית שלנו היה להגיד, בעצם להציע שינוי מדיניות שיהפוך חקלאות עירונית למקצוע, וזה ארבעת הסעיפים שדיברנו עליהם, אני לא אכנס לזה כרגע, מי שרוצה, התוכנית פרוסה ונמצאת באתר של רדיקל, וגם הייתה כתבה בארץ, בקיצור תתקשרו איתנו ונשלח לכם במייל כל לינק שתרצו. זה ציטוטים מתוכנית האקלים של תל אביב, גם על זה אני לא מתעכבת כרגע, רק להגיד שזה באמת כתוב שם, הכל כתוב בתוכנית, ואנחנו באים ואומרים, היי, עיר יער, זה הדבר שפשוט יוריד את התוכנית שלכם לשטח, יחבר אותה לשטח, ואנחנו מזמינים את עיריית תל אביב להיות שותפים לחזון הזה, וממש בימים האחרונים אנחנו מתחילים לראות תוצאות ל-12 שנים של חיזורים, אז עכשיו אנחנו מתחילים ממש לראות דיאלוג פורה, ושבאמת נראה שהולכים לקרות דברים ברמה, שבאמת אנחנו יודעים שאפשרית. אז הראשון שכנראה הולך לקרות זה מדריך לחקלאות עירונית, שאנחנו הולכים לכתוב בשותפות עם המשרד לקידום קהילתי והרשות לאיכות הסביבה, בית ליבלין שותפים שלנו כאן, מחלקה לתכנון בר קיימה, עץ בעיר, יש לנו שותפות ממש טובה עם עמותת ונתתה, שתכף אני אקדיש לה כמה מילים, וכמובן רדיקל. המדריך ייתן תשובה לתושבים שרוצים להתחיל לגנן בחצרות הפרטיות המשותפות, זאת אומרת, החצרות פרטיות משותפות של הבניינים המשותפים. אנחנו רוצים ליצור מרכז ידע, וגם מרכז ידע פיזי, ורשת חברתית. התוכנית השנייה שאנחנו מציעים כרגע זה תוכנית התמחות בחקלאות עירונית, שבעצם תביא אוכלוסייה שנזקקת להכשרה תעסוקתית, מבחינתי כל אוכלוסייה במצוקה, מבחינתי זה הגדרה מאוד מאוד רחבה, אבל כמובן שבהתחלה אנחנו ניגש למה שמוכר ברשויות כאוכלוסייה במצוקה, בעיניי כל תושבת עיר היא במצוקה, כל עוד היא לא גרה במרחב ירוק, ואין לה יכולת לעבוד כשלידה עצים ופרפרים וציפורים, אבל בסדר, זה לאחר כך. אנחנו בעצם רוצים ליצור כאן, לקדם חקלאות עירונית כמקצוע, דרך תוכנית התמחות,
שבה אנחנו ניצור את הפיילוטים בכיכר ביאליק עם אותה קבוצת מתמחים, ניצור מדריכים והכשרות כרקע לכל העבודה, וייווצר צוות חלוץ של מדריכים ומדריכות, ועל הדרך מי שישתתף בתוכנית, כמו תמיד בעץ בעיר, אנחנו מתנסים גם בכל סגירת המעגל, מקומפוסט דרך תזונה בריאה, והגינון הוא רק אחד מה... כלומר, עיר יער כוללת את כל, את כל התחומים. הקמפיין של ונתת היה קמפיין מאוד מאוד מוצלח, והם בעצם יוצאים עכשיו להקים 100 גינות טיפוליות במרכזי שיקום ברחבי הארץ, והסיפור שלנו בכיכר ביאליק משתלב דרך שיתוף פעולה עם המרכז הגאה ואותה תוכנית התמחות. בעצם יהיו לנו או גינה או שתי גינות פה בכיכר ביאליק שישולבו בתוך הפרויקט הגדול הזה. וככה, בלי לחכות יותר מדי, ובהשראה גדולה ממוסללה והסיורים בבית, בבניין כלל, שבעצם בתחילת ימי הסיורים אז מסתובבים ורואים, רואים מה שיש וחולמים חלומות, ולאט לאט עם השנים יותר ויותר דברים כבר, כבר אפשר להראות שבעצם קרו בעשר שנים האחרונות. אז יצאנו לדרך עם סיורי עיר יער, הסיור האחרון, הראשון, קרה ביום שישי האחרון, בתקווה המסכות האלה יוסרו בקרוב בימינו, אבל בינתיים אני מקריאה את הטקסט של גדס מתחת לעצים של בית ביאליק, ומדמיינת יחד עם המשתתפים מה, איך זה יכול להיות, איך כיכר, זה, הסמטה הזאת זאת סמטה שמובילה לכיכר ביאליק, שהיא בעצם מאחורי האנשים שמצד ימין אפשר לראות שטח שגיננו, סוג של גינון גרילה, אבל כן בתאום עם העירייה. אז ההשתלטות הזאת, ההשתלטות הירוקה על מרחבים מוזנחים, שזה קונספט שכבר הוזכר פה, הוזכר פה בפגישה יותר מפעם אחת, ואני מתחברת אליו מאוד, וכמה שיותר בשיתוף פעולה עם הרשויות ועם התושבים, זה יביא לברכה גדולה. וכמה שיותר תושבים שיחשפו לתכנים האלה, לפחות בשלב הראשון, כחלום, ואז גם עם הידיים בתוך האדמה ובאירועים שכבר נוצרו בעבר וימשיכו להיווצר של נטיעות ושל יצירת מרחבים ירוקים, זה יקדם אותנו בדרך לחזון. זה שיקופית הסיום שאני מראה כשאני מציגה את הרעיונות שלנו לעירייה, גג תל אביבי טיפוסי, צילום שצולם בימי הקורונה, ילד שמחפש מקום להיות בו בסגר. זה התודה ככה שאני מודה לכם וגם לאנשי העירייה וכל מי שמסב נותן מהזמן שלו בשביל לשמוע, אבל בשבילכם ובשביל החזון שלנו שאנחנו חולקים פה, אספתי עוד שיקופית, כי פה בשיקופית אפשר לראות, כן, בניגוד לאותו גג חשוף שמחכה לארגון גג שיבוא ויהפוך אותו לגג ירוק, ואני מדמיינת את המדריך לגגות הירוקים מתחבר למדריך לגינות, ואיך הגג מזין את הגינה והגינה את הגג, והכל ביחד זה שוב המערכת האקולוגית הסבוכה הזאת, שדבר מזין דבר, והיער האנושי, איך כולנו תומכים אחד בשני, אחת בשנייה, בשביל לקיים את החזון הזה, שהוא חזון מקביל, כל אחד עם החתיכה שלו והכל מתחבר ביחד. ופה אני עושה מדיטציה בתוך גינה של מטר על מטר, שהייתה שטח אדמה נטוש, מוזנח, אדמה תל אביבית מעודקת, ומה שאתם רואים בתמונה זה אחרי 3 שנים של עבודה, בעיקר של אלון שיושב פה לידי, ואני פשוט מתיישבת שם יום אחד ומבינה שיש לי מרחב מדיטציה חדש, מוגן לחלוטין, כאילו מנותק מהרחוב שנמצא, לא בדיוק רחוב, אבל אנשים עוברים, לא רואים אותי, אני רק שומעת אותם וככה מחייכת לעצמי שאני בתוך גן עדן קטן, ואני מאחלת שלכל תושבת ולכל תושב בעיר יהיה את המרחב הזה בגינה או על הגג. אז זה הכיוון, וזהו, זאת אני, אני מודה לכם וכולכם, ואני יוצאת מהמצגת, נשמח לשמוע שאלות או להגיד לילה טוב. לקראת שנת המאה לגדס, אולי חלק מהריצוף בכיכר ביאליק, לגמרי, לגמרי. אנחנו כן נרצה לכבד את התפקיד שיש לכיכר כמרחב התכנסות ציבורי,
גם לכיכר הזאת יש היסטוריה, והיו לה כמה, כמה גרסאות, והיא הייתה כיכר שבה, היא הייתה הכיכר הראשונה בתל אביב, היו שם התכנסויות ובין השאר הפגנות נגד, נגד המנדט, וכל מיני דברים מעניינים שכאלה, אז הייתי רוצה לתת לה גם את הכבוד הזה, של מקום להתכנסות ולדבר על פוליטיקה ועל בעצם פוליטיקה חדשה, פוליטיקה של תקווה, כמו שאנחנו קוראים לזה במרד בהכחדה, אבל בהחלט, בהחלט לשנות את האופי שלה, שהוא כרגע אופי של בטון ועוד בטון. אז למצוא את האיזון הזה בין אנשים לבין עצים, וככה אתמול, שלשום, חשבנו על עוד משפט שיכול להגדיר את עיר יער, אמרנו, עיר שחוברה לה יחדיו, זה עיר שמעולם לא הייתה בעצם, כי לא היה עיר יער. זה לא כמו שאנחנו באים לחורש שנהרס, ואנחנו אומרים, היה פה חורש, נחזיר אותו להיות חורש. עיר מלכתחילה ב-DNA שלה באה וסילקה את האדמה מעצמה. ואנחנו באים להחזיר, אנחנו רוצים בעצם עיר שאנשיה ועציה חוברו להם יחדיו. אז תמיד זה שני הדברים ביחד. יש כאן כל מיני לינקים, טוב, זה ערן שלך, אם יש עוד שאלות אני אשמח, ואם לא אז בחזרה למתן, לסגירת הערב היפה הזה. מתן איתנו? למה לא שומעת אף אחד? תודה תמי, ובאמת יש פה הרבה סגירות מעגלים, אני רואה גם שחלק מהמשתתפים פה, אני יודע שיש להם כל מיני יוזמות עירייר משלהם שלא הספקנו להגיע אליהם, אבל למשל נטשה שמקדמת היום שתילות גרילה בירושלים, וקרן ויינר שהסטודנטים שלה בבצלאל שומעים ממנה רק על משבר האקלים ואיך מתכננים אחרת ואיך אדריכלים צריכים להיות הפתרון ולא הבעיה. אז התחושה שלי שאנחנו רק בתחילת הדרך, כל היוזמות שהוצגו כאן הערב, הן מחפשות את הדרך שלהן באמת להפוך להיות העיר יער. אנחנו באמת צריכים שהעשור הקרוב יהיה העשור שבו אנחנו באמת מפסיקים לדבר ועושים. כמובן שתוך כדי גם מדברים, הכל בסדר. אבל באמת בוא נגיד שאנחנו חייבים שהיער הזה יהפוך להיות המציאות שלנו, ולא רק חלום ותוכניות, ובשביל זה באמת אנחנו צריכים שתהיה התגייסות מאוד גדולה, החל מהתושבים, שזה אנחנו, ועד הרשויות, ועד כל מי שאנחנו נוכל לגרום לו להיות שותף בשתילה של הפלנטה שלנו מחדש, או בעצם החיבור של המציאות שלנו עם האפשרות של החלום שאנחנו חולמים פה ביחד. זהו, מחר אני מזמין שוב פעם, בפעם האחרונה, את כל מי שרוצה, 9-12, יצטרפו אלינו לשתול את פעוטון העצים על הגג של מרכז כלל, שזה עדיין נשמע לי קצת אוטופי שיש פעוטון עצים על הגג של מרכז כלל, אבל התרגלנו שדברים אוטופיים קורים שם כבר בסיתונות, ותודה שהצטרפתם אלינו, ונתראה בטח גם עוד בהמשך. תודה רבה, מתן. תודה רבה. תודה רבה לך, מתן. תודה, מתן, ולכולם. תודה. לכולם. תודה, ערן, דניאל, תמי, שהייתם איתנו, ולכל שאר האורחים והמשתתפים. לילה טוב. לילה טוב.